צריך לדעת שבשביל לעבוד את הקדוש ברוך הוא צריך אמונה. בלי אמונה, רבותיי, זה כמו אוטו בלי דלק, שיהיה אוטו הכי יפה בעולם. תיראה הכי יפה, תיראה עם כל האביזרים יש באוטו, אין משהו שאין, אבל אין דלק. אתם יודעים מה זה מזכיר לי? היה בא בזה מישהו, אמר לי, אתה יודע כבוד הרב, בגיהנום אמרו לי, הוא היה גם בעצמו דג מעושן, יש לו לעשן חשיש ותיקונים, מעלה קטורת זרה שלא ציווה אותה. אז הוא אומר לי, אתה יודע, אמרו לי שבגיהנום יש שדות מלאים חשיש. אז הוא בא לשם, הוא השתבח שמו, זה הגיהנום, זה גן עדן פה. אז הוא הכין לעצמו איזה סיגריה, בא לעשן, אומר למישהו, יש חייש? אמר לי, אבא, אנחנו חפשים פה אש מההתחלה, אין אש. יש הכל, אבל אין אש. מה אתה עושה עם זה? תלעס את זה, נראה אותך. הבנתם? יש איזה, שורך תבוע לעיניך ולא תוכן ממנו. אז מה? אז אדם צריך לדעת. שאם יש לבן אדם הכל, יהיה לו תורה, יהיה לו לימודים, יהיה לו ידע, אם אין לו אמונה, הוא לא שווה גרוש. כי כל כוח המניע של האדם לעבוד את השם זה האמונה. כל כוח האדם להגיע למדרגות בעבודת השם זה רק על ידי אמונה. אם אין אמונה, אין ממי לדבר. תדעו לכם שזו התורה מתחילה בראשית ברא אלוקים. מה קשור עכשיו בראשית ברא אלוקים? מה, התורה זה ספר שבא לספר לי על בריאת העולם? זה ספר תורה מלשון, תורה הוראה. אמר רבי יצחק, ישר רש"י מתחיל עם זה. למה התורה התחילה בראשית? היה צריך להגיד, תחילה, מה מתחיל להתחיל? מהמצווה הראשונה בתורה, החודש הזה לכם, ראש חודשים ראשון ולכן חודשי השנה. תתחיל משם. לא, משום כוח מעשיו יגיד לעמו. לתת להם נחלת גויים. תדע לך, בלי אמונה אין לך ממה לדבר בכלל. אל תנסה אפילו, חבל לך על הזמן. והיה אמונת עיתך חוסן ישועות ודעת. תדעו לך, עם אמונת עיתך, האמונה של העיתים, מה זה עיתים? שיש עיתים כאלה ועיתים כאלה, זה החוסן ישועות. זה הדעת. מה זה הדעת? דעת זה מה שאתה יודע. דעת זה חיבור. וידע האדם את חווה אשתו. מה זה בידע? חיבור. וידע. דעת אלוהים תמצא. הדעת תגרום לך למצוא את הקדוש ברוך הוא. חיבור. תתחבר עם השם. למה כתוב בדעת אלוקים תמצא? למה לא כתוב בדעת השם תמצא? אם יהיה לך דעת, אפילו אלוקים תמצא. אפילו דין, גם את זה אתה תמצא. אז אתה תבין שגם זה לטובתך.